רב סרן נאור אפללו הוא סמג"ד בגדוד שריון. נאור נלחם בעזה עם חייליו והשתחרר לפני ימים ספורים. נאור הוא חתנו של אלי לחמני, המתמודד המשמעותי לראשות העיר אשדוד, ואבי שתי נכדותיו. ביקשנו מנאור שידבר איתנו ויספר על מחשבותיו ותחושותיו. הלחימה בעזה הייתה לא פשוטה, לי וללוחמיי, אבל ידנו תמיד הייתה על העליונה. זאת מלחמת אין ברירה, אין מלחמה צודקת מזו. חזרנו אנשים אחרים, היום אנחנו, המילואימניקים, דורשים אחדות, דורשים ערבות הדדית. אנחנו רוצים שיוקירו אותנו לא רק במילים יפות, אלא גם במעשים. אתה כל כך צודק, נאור יקר שלי. אתה מדבר בדם לבך, ואני לא רק מקשיב לך, אלא הולך להוציא לפועל, מיד לאחר שבחר לראשות העיר אשדוד, תוכנית שעונה בדיוק על הדרישות הכי צודקות שלנו. אשדוד תחת מנהיגותו של דוקטור אלי לחמני תהיה שונה לחלוטין מזו של 6 באוקטובר. היום חשוב לאשדודים להיות בטוחים ומוגנים פיזית ונפשית. חשוב לכולנו שאנו וילדינו נוכל לישון בשקט, שיהיה לכולנו ביטחון כלכלי ושילדינו לא ייפגעו חלילה פיזית וגם לימודית. חשוב לכולנו שמי שינהיג את עירנו אשדוד יהיה לא רק בעל כישורים אישיים מתאימים וניסיון, אלא גם, ואולי בעיקר, שראש העיר שלכם יהיה ישר, ערכי, חבר, ולא אחד ששבוי בידי הטייקונים העשירים או קבוצות וזרמים שהשתלטו לצערנו על העיר. דוקטור אלי לחמני בנה ויוציא מיידית לפועל את התוכנית המשמעותית והמקיפה בתולדות העיר. אשדוד, מלחמה, לעוצמה, לניצחון. התוכנית עוסקת בכל מה שהכי חשוב לנו היום בזמן חירום, כגון בנייה מיידית של אלפי ממ"דים ללא תשלום שלכם, סיוע חירום לילדינו במערכת החינוך, פרויקט בית הלוחם, בניית בית לנכי צה"ל, שיקום חיי המסחר והעסקים, ובהמשך, כשכל המדינה תחזור למסלול חיים רגיל, תוכניות אדירות נוספות. אחיי ואחיותיי תושבי אשדוד, התוכנית אשדוד ממלחמה לעוצמה, לניצחון, תצא לדרך, וביום שלאחר הבחירות תוציא אותה לפועל. אני חייב זאת לנאור וחבריו הגיבורים. אני חייב זאת לכם, אחיי ואחיותיי תושבי אשדוד. אני מבקש את אמונכם בי לראשות העיר ובנבחרת אשדוד לנצח, הצוות המובחר והמקצועי ביותר בבחירות למועצת העיר. זאת הבטחתי ואותה אקיים.